מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. עם ישראל זה אוהליך, זה משכנותיך. יואו, יואו, איזה עוצמה זה העם הזה. זה שונה מכולם. תשאל אצל כל העולם, אצל מי שאתה רוצה, כולל בציבור שלנו, מה נקרא אדם מוצלח? הוא? מה אתה מדבר? הוא כתב ספרים? יש לו כבר איזה 15 ספרים שהוא כתב? סדרה שלמה. מי הוא? אתה מדבר דיין, חבל, דיין. הוא? אב בית דין. היא? רבנית גולה, יש לה סמינרי, מרצה בחסד עליון. הם? איזה קבוצה רצינית שהקימו ועשו. הוא, היא, הם. תראה לי אחד שיגיד לך, אתה יודע, אתה רואה את הבן אדם הזה? מבחינתי הוא הצלחה. למה? כל ערב הוא יושב עם אשתו והילדים, מכינים איתם שיעורי בית, מכין חביתות לילדים. אין ערב שהוא לא עושה ריקודים עם הילדים שלו, מחבק אותם, מנשק אותם, מרים אותם באוויר, שם אותם במיטה, עושה איתם קצת צחוקים, משכיב אותם לישון עם קריאת שמע ונשיקה במצח. זה אצלי סיפור של הצלחה. מישהו ככה חושב היום? אבל זה התורה שלנו. מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. איי, זה מהפך! זה לעומת זה. איפה סוד ההצלחה של היהודי? ברגע שהשקעת בבית שלך, מפה, ההצלחה פורצת החוצה מאליה. מכוח ההשקעה בבית. ההשקעה בבית רק היא יכולה להניב את ההצלחה כלפי החוץ. לא, הפנייה היא לא החוצה. שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.